כלכלת ישראל עברה כברת דרך ארוכה מאז ההכרזה על היווסדה של המדינה ב-1948, מכלכלה צעירה שנשענת בעיקר על ייצור לשוק המקומי וגידול פירות הדר, לעומת הסטארט-אפ ניישן העולמית, מעצמה של חדשנות מובילה ואחת הכלכלות המתקדמות והמפותחות ביותר בעולם. לצידי כאן היום הפאנל המכובד, דורון אמיר, יזם טכנולוגיה, מייסד היוניקורן, סייטאקה. שלום, שלום. שלום שני. לצידו הפרשנים שלנו, ערן ברטל ושלומי תורג'מן, מנכ"ל ומייסד BTB בידי בנק. ואיתנו גם נוי הדס, נוי השדה. שלום, שלום. ורבית אסף, בעלת רשת בתי ספר למקצועות היופי. שלום, ואיזה כיף שכולכם כאן איתנו. חג שמח. חג שמח, חג עצמאות שמח. טוב, דורון, אני חושבת שנתחיל איתך. יוניקורן במדינת ישראל, כבוד גדול ותודה שהגעת אלינו. אז ספר לנו קצת. קודם כל, יש בישראל הרבה יוניקורנס. כן, נכון. וזה אחד מההישגים, את יודעת, הגיע הזמן להדליק משואה באולפן. להדליק משואה. בוא נתחיל מהטכנולוגיה. אתם יודעים, יש עכשיו עסקאות ענק. אנחנו צריכים לשים אותם בפרונט, להיות גאים בהם. תראו, רפאל, התעשייה האווירית, 3 מיליארד יורו. יש לנו עסקה עם גרמניה, שהיא כרגע בקצה, ואנחנו משווקים לה את החץ. ישראל, ישראל. לא יאמן, מה עשינו ב-75 שנים? יוון, מיליארד שקל. לא, אני מדבר רק על הספתח שני. את הולכת 75 שנה, זה המון. אבל עכשיו, בימים אלו, אני מדבר חודש אפריל, שאפשר להוציא את הידיעות האלה החוצה, ולראות 1.5 מיליארד שקל עסקה למכור ספייק, טכנולוגיה ישראלית, ליוון. תראי, זה טכנולוגיה, נכון, אנחנו מן הסקתם, זה עסקאות הגדולות עם עסקאות נשק. אבל זה תקן, צריך להבין, שאת מוכרת טכנולוגיה מהסוג הזה לאירופה, לנאטו, העסקאות שהולכות לבוא הן עסקאות ענק בדרך אלינו. ישראל היא מדינה עשירה, לא רק בגלל הגז שמצאנו, לא רק בגלל המשאבים שיש לנו כאן מדי יום שאנחנו מגלים, זה המוח הישראלי. מתי הפכנו למעצמת סטארט-אפים, ערן? קודם כל היינו סטארט-אפ של תפוזים. של פירות הדר. גם בפירות הדר התחילה החוצפה שלנו לכבוש שווקים מחוץ לישראל, והיא ממשיכה מאז. אנחנו היום מעצמת סייבר, כמו שאנחנו שומעים, אנחנו מעצמת רכב. הזכרת את הסוסיתות, אנחנו היום מעצמת רכב עולמית בזכות הרכבים. לא בייצור רכבים, אבל בייצור סטארט-אפים בתחום הרכב. נכון, בכל הרכב האוטונומי, הרכב החשמלי, אי אפשר לייצר אותם. אמנון שעשוע שאי אפשר שלא להזכיר אותו בהקשר הזה. נכון, אי אפשר לייצר אותם היום בלי הרכיבים הישראלים הייחודיים. 11% מהעובדים במשק מועסקים בתחומי ההייטק. זה גבוה גם יחסית למעצמות ההייטק הבאות אחרינו. אנחנו החברה הגדולה בארצות הברית. ישראל היא הגדולה בארצות הברית, חוץ מארצות הברית עצמה, מבין הזרות. בתחומי ההייטק, רואים אותנו מככבים בבורסה של ניירות, של חברות ההייטק בנאסדק בארצות הברית. אז אנחנו מעצמה כבר הרבה שנים, ותמיד ההפתעה הגדולה, אתה בטח נתקל בזה בכל כנס של הייטק בעולם, שמספרים להם מה הגודל של מדינת ישראל, כן. והם נופלים. חצי סיכה על מפת העולם. כן. ואז שלומי אומרים לנו שהם מורידים לנו את התחזית של דירוג האשראי, וזה קצת נשמע כמו בדיחה לנוכח ההישגים הכל כך. הורידו את התחזית. מאיימים. מאיימים להוריד את התחזית, לא את הדירוג. אנחנו בבדיקה, תחת בדיקה. אנחנו תחת קר. קיבלנו מה שנקרא כרטיס צהוב. ההישגים האלה, מישהו יכול לקחת? לקחת לנו אותם, שלומי? אני לא... תראה, קודם כל מה שנאמר פה זה מה אנחנו מוכרים ממה שכבר קיים. אז למכור את הקיים זה דבר טוב, זה מייצר המון כסף, זה מייצר מעמד, אנחנו באמת שם. התחלנו לפני מלחמת העצמאות, היינו פה 600 אלף אנשים בסך הכל, בלי משאבי טבע, מדבר. ה-600 אלף אנשים האלה, 100 אלף אנשים מהם הלכו למלחמת העצמאות, שנמשכה 15 חודשים, ומזה נבנתה כלכלה מדהימה, שהיא כלכלה יצרנית. אנחנו מכרנו לכל צבאות האזור, לכל מה שקרה כאן. הקמנו כאן מפעלים, לאט לאט התאמנו, סגרנו את הטקסטיל, הפכנו לטכנולוגיה, תעשיות ביטחוניות, אחרי החרם שהוא הוסר של צרפת, שמכרה לנו במקור נשק ואז הפסיקה. וזה אילץ אותנו להיות מאוד טובים ויצירתיים. אנחנו חייבים להמשיך להיות כאלה, ואנחנו בעצם נהנים מהשקעות, כניסה של כסף ועניין ומחירות, מה שמתואר כאן כרגע. כן. אז קודם כל, אין ספק שעסקאות ממשיכות לקרות, חוזים שהיו בני שנה, בני שנה וחצי, מסעים ומתנים, זה מספרים גדולים, הם לא קרו אתמול, לא לפני חודש, וזה דברים שצריך להמשיך אותם. עם זאת, את מה שקורה
שקורה עכשיו, הזרעים, מנועי צמיחה, מה שנקרא. כל כלכלה צריכה מנועי צמיחה. היא צריכה רפורמות, היא צריכה עוד דברים לעשות, וזה חשוב שישמר. כשמדברים עם העולם, העולם רוצה לוודא. הרי אנחנו היום חלק מקהילת העולם, מדינות העולם, חברים ב-OECD. לא מקום מאוד מכובד, מקום 21 ב-OECD בהרבה דברים, אבל אפשר לעלות, עולים במקומות. יש מדינות ותיקות מאיתנו, לא בנות 75, בנות 200, 300, 400, הן לא ב-OECD, הן לא מתקדמות, לא מאזינים להן. יש ונצואלה וצ'ילה ועוד הרבה אחרות, ואנחנו מתקדמים הרבה יותר מהם, למרות גילנו הקצר. על זה צריך לשמור. ואם אנחנו כחלק מהמשחק צריכים גם להאזין לפעמים לדירוגים כאלו ואחרים, כי זה חלק ממשחקי ההשקעות. כן. דיברנו פה על בורסות, על רישומים, על דירוגים, אז צריך לשמור גם על זה. כן, לכן... דורון, בוא נדבר על סייטקה. סייטקה בעצם קודם כל מכריזה את אליפות העולם לסייבר, והיא ישראלית, זו חברה ישראלית שבעצם לקחה את היוזמה ושמה את הדגל, אנחנו הסטנדרט של אליפות העולם בסייבר. כמובן אי אפשר לעשות את זה לבד. אז הלכנו במסגרת, כמובן, הסכמי אברהם, ולחצנו יד עם הממשל האמירתי, וזכינו לחיבוק ענק, יודעת, על הברוש חליפה, על הברוש חליפה, חברה ישראלית. יחד עם הממשל האמירתי. אם זה לא הישג. זאת אומרת, זה הישג שבא ועומד, כן, אנחנו מקבלים אתכם, אנחנו רוצים אתכם, ואני באמת יכול להגיד לך שיש איזה סרט ישן, הטוב, הרע והמכוער, כן? ואז שהוא בא ומנסה להרוג אותו, הוא אומר לו, "If you wanna shoot, shoot, don't talk." וזה בעצם מה שאנחנו אומרים לעולם. אנחנו במעצמת הסייבר שלנו, שבסופו של דבר אנחנו משווקים גם הגנה למערכות, כי אנחנו בעצם מייצרים דרך התחרויות האלה הכרה למתודולוגיות שונות, שאנחנו שמים מתחרים מפקיסטן, מאיראן ומעוד מדינות שאפילו אין לנו ריליישן איתם, אבל בדובאי יש במה גלובלית ושם הפוליטיקה בצד, אז אני יכול להגיד לך דבר מאוד משמח. שאני רואה שבאים נציגים מפקיסטן, שאין ריליישן עם ישראל, והם מספרים לי על תחנות דלק שנפרצות ולוקחים מהם קומישן של 30%, בעצם הם מוטטים להם את הכלכלה, והם באים ורוצים איתנו פתרון. ואנחנו שולחים אותם ואומרים, וולקאם, יש מדינת ישראל, שקו בדלת, הכל מבורך, אנחנו כל כך חזקים. הסייטקה שהיא לוקחת, עשינו בניו יורק את אליפות ניו יורק, אנחנו גם עכשיו מארגנים את אליפות העולם בסינגפור אנחנו הולכים לעשות, וכמובן באודו, ואנחנו הולכים לקחת בוא נגיד את היוזמה הישראלית הזאת, ולשים אותה על דבר שמייצר בסופו של דבר תקן עולמי. אתה רוצה לדעת מה בעיית הסייבר של מחר? זה רק האנשים. It's all about people. זה מה שאנחנו מראים לעולם. ושבחוץ באים החבר'ה שאין להם אפילו רלשן מדינת ישראל, והם בקושי מאמינים שבסופו של דבר הם באים ורואים שאני עומד על הבמה. לא יאמן. אני מסביר שאנחנו מדינת ישראל, ובאים נציגים מאוד מכובדים, גם מהמודיעין הישראלי מן הסתם, וגם ממדינות אחרות. זה סוג של לעשות היסטוריה. זה סוג של יזמות ישראלית קלאסית, זאת החוצפה הישראלית שלנו, זה הדבר שאני צריך כל הזמן להגיד לחבר'ה בינינו, חבר'ה, כל הזמן תתרכזו באיך אני עושה יותר טוב. צרות יש לכולם. It's all about the people. בוא נדבר, אי אפשר, אתה יודע, לא להתייחס לחודשים האחרונים, סביב ההייטק והוצאת הכספים לכאורה מהמדינה. איפה זה פגש אתכם? תראו, הצהרות האלו, לצערי, הם הוצאו מהקשרם. וזה אז יצאתי בזמנו נגד המחאה הזאת. אני לא נגעתי אף פעם בנושא הציבורי. התעסקתי רק בנושא הפסיכולוגי, שחבר'ה, למה אתם קורטים את הענף שעליו אתם יושבים? שכל יזם... אני ראיתי שקראת להם אפילו מפונקים לכל מי שבחר להוציא את הכסף. כן. אם אתה... תראו, כל האנשים האלה הם עשירים. אין מה לעשות. שאתה מקים מיזם ואתה הופך להיות יוניקורן, גם טוב לך בכיס. צריך להגיד את האמת, וזה בסדר, זה מעודד הצלחה. זה גם סוג של עידוד לחבר'ה אחרים, כי זה לא מלוכה, זה לא שאתה נולד לתוך כן. זה. כן. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הוצאת כספים, יש ניהול כספים, ניהול סיכונים, זה עניין של מה בכך, שיש לך מאות מיליונים, אתה צריך לחשוב טוב ולנהל את הכסף שלך בצורה נכונה. אבל כשאתה על זה עוטף את זה באמירה פוליטית, מה אתה מייצר? אתה מייצר פאניקה. מה אתה רוצה שיעשה האדם הפשוט? הגברת כהן מחדרה, היא תיקח את המינוס ותעבור לארצות הברית? מה אתה רוצה שאותו משקיע שבא עכשיו להשקיע בסטארט-אפים ישראלים? ואני אגיד לך משהו מצחיק. הייתי בתוכנית אחרת, ודיברתי, ולימיני ישב גם יזם מדהים, אייל ויידמן, שאתה יודעת, מחר לאינווידיה, לא פחות ולא יותר. ואינווידיה לאחר חודש באה ואומרת, אנחנו רוצים להשקיע בישראל. זאת אומרת, זה הפוך על הפוך על הפוך. עזבו את הפסיכולוגיה, איך אמרתי, you wanna shoot shoot, אנשים צריכים אותנו, הם צריכים את הסייבר של ישראל, אנחנו כל כך מיוחדים, אין דבר כזה בעולם. לא יאמן, אני רוצה שצריך... חוץ שני, הכסף לא ברח, צריך להזכיר. הכסף לא ברח. נוצרה כאן פאניקה כאילו בורח מפה כסף, ובנק ישראל כל כמה שבועות יוצא בהודעה, לא בורח שום כסף. השקל לא יתרסק,
הוא ירד מאז תחילת תקופת הממשלה, הוא ירד עד היום ב4%, מסוף 21 הוא ירד עד אמצע 22 ב17%, אף אחד לא עשה מזה כותרת. ה4% האלה זכו לכותרות שבורח מפה כסף וכולי. לא ברח שום דבר. לא היינו מאמרים נגד השקל. אני לא כלכלן, אבל אני יכול להגיד את זה בוודאות. נהדר, אנחנו איתך בעניין הזה.